נמצאים אנו בימי החנוכה, איזה ימים, אורות, תרתי משמע. ואני רוצה להתחיל דווקא בסיפור. סיפור נפלא ששמעתי אותו הבוקר וכל כך, כל כך ריגש אותי. פולין לפני 100 שנה. פולין לפני 100 שנה, גזרו שמה, היו שמה צרות צרורות, היו עם פוגרומים ביהודים. אתם יודעים, תמיד היהודים זה אדם שלהם, זה הפקר בין הגויים. צערנו היום גם בתוך ישראל, הדם של החרדים הפך להיות הפקר, דם של התורה, דם של המצוות. והמלך בדמי חי, המצוות נקראו דם. צערנו גם זה הפך להיות הפקר. בימים ההם בזמן הזה, יהודים מול מתייוונים. אבל שם זה היה גויים, שהיו רודפים את היהודים על כל צעד ושעל ועושים להם פוגרומים, והיה מצב של פחד בקרב היהודים להסתובב בעיר בשעות היום, שלא לדבר על שעות הלילה. פחד אימים. אדם שהסתובב ברחוב כאילו התיר את דמו. ממש במצבים הכי הכי לחוצים והכי דחופים, אנשים יוצאים במהירות בזק לעשות את מה שהם צריכים ולטוס הביתה חזרה. ובחנוכה לא הרשו ליהודים להדליק נרות חנוכה. אסור. אין שום היתר להדליק, לא בבית ולא בכלום, אבל היהודים היו מגיפים את התריסים ומדליקים בתוך הבית. ככה היו עושים. והנה, שנה אחת, היה איזה יהודי אחד, שהוא לא מעניין אותי כלום. מה זאת אומרת? אני רוצה לפרסם את הנס, אני לא מעניין אותי. סכנה, סכנה, לא רואה אף אחד בעיניים. אני רוצה לקיים את המצווה של הקדוש ברוך הוא כמו שצריך. שם את הנרות על החלון, לא הדליק, לא רואה אף אחד. פשש, אוי וואי. ראו את זה, באו ותפסו אותו. קחו אותו לכלא, עשו לו משפט צבאי קבל עם ועדה. כל הנוצרים צמאי האדם יושבים וצורכים וצועקים מוות, מוות. על מה דנו אותו? אמרו לו, אתה מדליק נרות בשביל לאותת לאויב, שהאויב יבוא לפה ויחסלו אותנו. אז אתה רוצה להסגיר את כל העם ביד האויב, גזר דין מוות. וכמובן כולם צורכים ובוז ליהודי, מביאים את היהודי, הוא הולך שקט ושלב ושענן, מוכן למוות, לא מעניין אותו כלום. סוחבים אותו, הוא בדרך אומר פסוקים, מדבר עם הקדוש ברוך הוא. מביאים אותו עד למקום שהוא צריך לעמוד שם מול כיתת יורים. כולם יורקים עליו, צועקים לו בוז, רוצח. והוא עומד, והם מרכבנים את הרובים עליו. פתאום הם שומעים דהירות. איזה דהירות. מסתכלים, עוצרים כל כיתת יורים עוצרת, מסתכלים אחורה. וואו, איזה שיירה. רואים שהגיע השר. השר הגיע, השר הגדול. והוא מגיע, היי, היי, לא לראות, חכו רגע. מה? הבאתי לכם עוד יהודי, עוד אחד שהדליק נרות. תעלה למעלה, מעלה אותו. הוא אומר לשני היהודים, תגידו לי, למה הדלקתם נרות? האם אכן הדלקתם נרות כדי לתת לאויב? אמרו לו, איזה אויב, איזה אותת. אז למה הדלקתם נרות? אמר להם, יש לנו חג שקוראים לו חנוכה. הוא בא כל שנה 8 ימים. אמר להם, ומה זה החג הזה? אמרו לו, לפני כמה זמן זה היה? אמר להם, לפני 2000 שנה, אמרו לו. מה היה לפני 2000 שנה? סיפרו לו, על הניצחון של היהודים את היוונים, רבים מול מעטים. ורשעים ביד צדיקים, טמאים ביד טהורים, חלשים ניצחו גיבורים, ונס פך השמן שדלק במקום יום אחד 8 ימים. אמר להם, כמה זמן זה היה? אמרו לו, 2000 שנה. אמר להם, טעיתם. לא 2000 שנה. זה היה אתמול בלילה, גם לי היה כזה נס. היה לך נס? איזה נס היה לך? גם לי היה נס מהנרות שלכם. איזה נס? אמר להם, אני הייתי באמצע היער, חושך, ענן וערפל, ואני ביחד עם כל החיילים שלי הותקפנו. וזהו, היינו מוגפים ולא ידענו לאן לך, לא ראינו כלום.
אבל בזכות האור של הנרות שלכם בקטן, אנחנו ידענו איפה העיר, חזרנו לפה וניצלנו. אז אתם הצלתם את כולם, אז הנס שלכם זה גם הנס שלי. שחררו אותם! וכך, שחררו אותם לביתם, לצערם של הנוצרים, צמאי אדם. תראו מה זה. אני לא אומר שאדם, כל אחד יש לו כוח ללכת למסור נפש כך. אבל תסתכלו מה שזה. תראו איזה תפארת של עם יש לה. הרי המדרש אומר שבזמן המכבים הם אסרו עליהם ללמוד תורה. אסרו עליהם לקדש את החודש. אסרו עליהם למול את בניהם. והם היו הולכים ועושים את המצוות האלה ולא עושים חשבון לאף אחד והיו נהרגים. היו שואלים אותם, על מה אתה יוצא להרג? אני, על ששמרתי את השבת, שתבח שמו לעד. על מה אתה יוצא להרג? אני, על שמלתי את בני. ואתה, אני על שלמדתי תורה. פאק שטענו. מה נראה לך, שאני אהיה איקנה? מה פתאום? ודאי, תחשבו רק רגע ביחד איתי. מתן כהנה, בתורה כתוב, וימח הוא מערכך. מתן כהנה, מח. או אני יודע מה, הבנט הזה, או כל אלה שרוצים למכור את התורה. לא בשקל, גם בלא במחיר. בלא מחיר. אילו הם היו אז. אז כולם בדי היו מתייבנים בשמחה ובטוב לבב. היה נשאר משהו מעם ישראל? מה החזיק אותנו? תגידו לי אתם. אותם אנשים שמסרו נפש למען התורה. אלה שקפצו לאש באינקוויזיציות בשביל לשמור שבת. אלה שקפצו לאש באינקוויזיציות בשביל שישמרו על תפילין, על טהרת משפחה, על מקווה, על, על, על כל הקדוש והיקר לנו, שזה הופך אותנו לעם. אילו הם לא היו, ואילו היו אלה שמבלבלים היום את השכל, היה עם ישראל. במה היינו עם? היינו כמו כל הגויים בארמינן, לא נשאר זכר מעם ישראל. מה שמחזיק את עם ישראל, אין עם ישראל ומה אלא בתורותיה, אומר רב סעדיה גאון. למה אומר תורותיה? שני תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. בלי זה אנחנו לא שווים לירה. אנחנו כמו כל הגויים. תגידו לי רבותיי, מה ההבדל בין יהודי לגוי? רק המצוות. תגידו לי רבותיי, מה ההבדל בין יהודי שלא שומע תורה ומצוות בכלל לבין גוי? שום הבדל לא. נכון שישראל אף על פי שחטא ישראל הוא נכון. אבל תכלס, אם היהודים מתפוללים, מתחתנים עם גויים, רבותיי, אנחנו מטושטשים ונעלמים. מה שמחזיק את עם ישראל, רבותיי, חז"ל אומרים, מראה מסכת שבת, מספרת על אלישע בעל כנפיים. מה זה השם הזה, אלישע בעל כנפיים? מה, היה לו מטוס? מה זה אלישע בעל כנפיים? אומרת הגמרא שגזרה מלכות הרשעה, מלכות רומי, הרשעה גזירה על ישראל. שאסור להניח תפילין. אתם יודעים, פעם בזמנם זה לא כמו היום. האדם מניח תפילין בבוקר, שר איתם עד הלילה. הולך איתם ברחוב, מתפלל, כל היום מתפילין. לא מורידים תפילין, עד הלילה. היום וימינו אנחנו חוששים שאנשים לא כאלה קדושים לשמור על המחשבה כל היום, מתפללים איתם ודי. יש כאלה יהודים היום גם כן, ויושב בית מדרש כל היום מתפילין. זו מעלה גדולה. בזמן הגמרא, כל היום מתפילין. היו הולכים ברחוב מתפילין. הולך להתפלל, הולך אחרי התפילה, הולך לקנות דברים, כל הזמן הוא לא מסיח דעת מהתפילין, אסור להסיח דעת. אז כל הזמן הוא חושב על התפילין. הגמרא אומרת, והיה על מצחות תמיד. זה נאמר על הציץ שהיה לכהן גדול. היה כתוב פה, לכהן גדול היה לו ציץ, זה טס, שהיה כתוב על זה, קודש לשם. יוד כבבקה. קודש, למד, יוד כבבקה. ואסור לכהן הגדול להסיח דעתו מן הציץ, שנאמר, והיה על מצחו תמיד. שואל הגמרא, מה זה תמיד? איך תמיד? לא ייכנס לשירותים? איך תמיד? אם אתה חסם זה עם שירותים? אוי ואבוי, לבית התבילה, איפה ילך? אלא מה היא תמיד אומרת הגמרא? שלא יסיח דעתו ממנו. אומרת הגמרא, קל וחומר התפילין, קל וחומר תפילין מציץ. ומה ציץ שאין בו אלא אזכרה אחת? כמה פעמים כתוב י' כבב כבציץ? פעם אחת. כמה פעמים בתפילין? בפרשת שמע, והאם שמוע, מלא, בקדש לי, והיה כביכה, גם ביד וגם בראש. קל וחומר שאסור להסיח דעת מהם. אז כל הזמן צריך להיות דעת שיש תפילין עליו. יראו שכל עם הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך. אלו תפילין שבראש. אז מרבחות הרשעה גזרה על ישראל שאסור להניח תפילין. ומי שיתפסו אותו מניח תפילין, נקרו את מוחו. יודעים מה זה נקרו את מוחו בארמינן? פתחו לו את הראש, יצאו לו את המוח. אלה רשעים. על מה? שנניח תפילין. מה אכפת לכם להניח תפילין? אסור. תמיד מפריעים לעם ישראל. טוב? היה אחד, רבי אלישע בעל כנפיים. אחר כך הוא נקרא בעל כנפיים. קראו לו רבי אלישע.
יצא לשוק עם התפילין. רומאים, לא רומאים, שיכול לעזאזל כולם. מה, אני יהודי? הלך, ראו כסדור אחד. כסדור זה שוטר. אתם יודעים, יש שוטרים שהם כמו הכפירים שואגים לטרף. הוא חפש, הוא מת לתפוס מישהו. האמת ששוטר צריך להיות אחד כזה, שלהתפייש שם הלוואי שאף אחד לא יעשה עבירת תנועה. הרי מה המטרה שלנו? להגיע למצב שכולם ייסו יפה. אבל יש שוטרים, הלוואי שעשה עבירת תנועה, לתפוס אותו, לדפוק לו דוח, וואלה, עשיתי את היומית שלי. זה לא שוטר טוב. גם רב, תלמיד חכם. אני צריך להתפייש שעם ישראל הוא קשרים, לא צריך להוכיח אף אחד. לא נהנה לבוא להגיד לבן אדם, שמע, אדוני, לך לא ככה. זה לא בסדר, איך לעשות. צריך להוכיח אותו בכבוד, בענווה, שלא יהיה חס ושלום, הוכיח את המתחת ולא תיסע עליו חטא. צריך ככה להיות. להיות מנהיג נכון. אז אלה מחפשים, שואגים לטרף, הלוואי שיתפסו מישהו. אז הוא ראה יהודי, וואו, וואו, הוא תפס דג שמן, אז הוא צריך לרדוף אחריו. אז הוא רודף אחריו, וזה בורח. בינתיים שהוא רודף אחריו, אלישע הוציא את התפילין מהראש, שם ביד, הוציא אותם מהיד, שם ביד, ועשה ככה, ונעצר. אומר לו, הגוי, תעצור, תעצור! מה אתה רוצה? עצור אותי, מה? היה לך תפילין, נכון? אני לא מבין מה אתה רוצה, איזה תפילין. פתח יד, נראה מה יש לך ביד. מה יש לך ביד? אומר לו, כנפיים של יונה. כנפיים של יונה? תגיד, מה אתה עובד עליי? מה אתה עושה אותי מפגר? אני רואה שיש לך תפילין. פתח יד, פתח. פתח ונעשה נס ונהפכו לו התפילין לכנפי יונה. והיו קוראים אותו אלישע בעל כנפיים. הגמרא אומרת, אסור לאדם להניח תפילין עד שיהיה גופו קדוש כאלישע בעל כנפיים. עד כדי כך. ושואלת הגמרא, עכשיו זה העיקרון שלנו. למה אלישע בעל כנפיים אמר דווקא כנפי יונה? מה יש לך ביד? במבה. בישלי. פיסטוק חלבי. כנפי יונה. מי מחזיק בידיים כנפי יונה? מה יש לך ביד? טוקי. מה זה משנה? למה דווקא כנפי יונה? אומרת הגמרא שכנסת ישראל נמשלה ליונה, שנאמר כנפי יונה נחפה בכסף ועברותיה בירקרק חרוץ. כך נקראת כנסת ישראל יונה. למה דווקא יונה? אומרת הגמרא, מה יונה כנפי המגינות עליה? כך ישראל מצוות מגינות עליהם. מה שאתה אומרת? מה שהכנפיים מגינות על היונה? כולנו יודעים כמה יונה היא. יונה עדינה, מה יש לה? יונה יכולה להזיק למישהו, יכולה להגיב אם מישהו רוצה לטרוף אותה, היא טרף הכי קל בעולם. חתול בא בשנייה טורף אותה. בשנייה טורפים אותה. מה מגן על היונה? שהיא יכולה להיות באוויר ואחרים לא. היא נותנת שני נפנופים בכנפיים ועושה לחתול ככה, חפש אותי. אתה יכול לעוד למעלה? אתה לא יכול. אז אני עליך. זה יונה. גח ישראל מצוות מגינות אליהם. אתם יודעים מה המצוות עושות לנו? מרימות אותנו מעל הקרקע. אנחנו לא כמו כולם. רבותיי, בני האדם הולכים בעולם הזה לא רק שהם על הקרקע, גם המוח שלהם בתוך הקרקע. הם כמו בת יענה, בת יענה באמת לא שמת ראש בתוך האדמה, זה רק משל. לא באמת באים ציידים שם את הראש באדמה, כשהיא אוכלת היא נראית ככה, אז נתנו לזה משל. שבת יענה טומנת את הראש בקרקע, היא לא עושה את זה. אבל רבותיי, יש אנשים שהמוח שלהם טמון בתוך הקרקע. לא רק בעולם הזה בחומריות, אלא בחומריות של החומריות, המוח שלהם עמוק למטה. מי שעוסק במצוות רבותיי מוחו למעלה, סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. ומה אתה עוסק ובמה הוא עוסק? על מה אתה חושב? לא מחשבותיו מחשבותיך, ולא דרכיו דרכיך. המוח שלא נמצא, חביבי, הוא 10 טפחים מעל הקרקע. הוא לא פה. היונה הזאת כנפיה מגינות עליה. היא מתרוממת. רש"י אומר גם יודעת לתת מכות עם הכנפיים. מכה בראשי אגפיה. מי שראה פעם, יונה, תנסה להגיש את היד שלך לאיפה שיש את הפרוחים שלה, היא תרביץ לך עם הכנף שלה. היא גם יכולה להכות. אני יכול גם להכות את האחרים על ידי המצוות שלי. ואתם יודעים, אין משהו שמכה את הגויים כמו יהודים מקיימים מצוות. אין משהו שמכה אותם כמו המצוות שלנו. אין משהו שמכה את הגויים כמו לימוד התורה שלנו. כשהכל כל יעקב על הידיים ידי עשיו. כשיהודי מניח תפילין, הוא לא מבין איזה אורות הוא מביא, איזה שפע הוא מביא לעצמו ולכל העולם כולו. חס ושלום, להפך שלא מניח תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו. אתם יודעים, למה פושע ישראל בגופו? הוא פשע בגוף שלו. הגוף שלך צריך תפילין. אתם יודעים, הסינים, הם כל הזמן חוקרים כל מיני דברים. הם יודעים כל מיני לחיצות, הם יודעים, רפלקסולוגיה. אתה בא לו, אתה בא לרפלקסולוג, הוא לוחץ לך ברגל. ראיני, הנה, תפס לך את הגרון. מה תפס את הגרון? אבל אתה ברגל שלי. לא, לא, זה הגרון שלך פה. הגרון שלי ברגל? מה, אתה מעבול? לא. מפה, יש תדרים מפה עד לשם, אבל אני יכול לטפל לך בגרון מפה. זה הלבלב. בוא, אני תפס לך את הכבד. איך הגעת לכבד מהרגל?
פלקסולוגיה. זה, יש חיבורים בגוף שהם, דרך הריש גלגל העין, יכול להסתכל לך, אגיד לך, דרך העין, כל המחלות שלך, כל הבעיות שיש לך בגוף. הוא רואה הכל. ראיתי פעם מישהו מומחה, היה אצלי, גיסי היה אצלו, הוא לא האמין. אז הוא אומר, מה אתה יודע? תגיד לי משהו שאתה יודע, בוא נראה, אתה אומר לי דברים שאני לא יודע. אמר לו, הנה אני רואה עכשיו. אומר לו, אני מסתכל, אני רואה עכשיו שהשלפוחית של השתן שלך מלאה. אתה צריך שירותים, נכון? הוא אומר לו, כן. אמר לו, גם את זה אני רואה. הוא היה עמום. בואו, הולך. הולך, הולך, תפנות, תחזור. זאת אומרת, דרך העין רואים. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא לנו בגוף כל מיני דברים שמשליכים על האחרים. זה גם מראה לכם שהעין של האדם, מה, כמה, כמה, מה יש בה. ועל כל פנים צריכים לדעת שהמצוות הן מגינות על עם ישראל. הן מרימות אותך למעלה. איך כתוב שם? ותרום ותגביה קרננו למעלה. אנחנו לא כמו כולם, חבר'ה, אנשים מבולבלים. שזה גם אנשים רואים אותנו כמו מפגרים, כי הם לא מבינים. בוא'נה, איך אתה יכול כולם? אתם כולם מתפללים. יש כאלה חילונים, סכנים, לא מבינים כלום מהחיים שלהם. מה, אתם כולם מתפללים? תשבת פעם ללמוד דף גמרא. תשבת פעם ללמוד טור שולחן ערוך. תשבת פעם ללמוד ספר מוסר. תשבת פעם בשיעור ככה. וואו, איזה כיף, אתה רוצה? לא יודע, משהו פה מלא לי, לא יודע. כן, הייתי בסרט, ראיתי סרטים, אבל זה לא, אתה יצא, אתה יודע, בסדר, סרט. אתה יצא עם משהו ככה, עם איזה כוח פנימי כזה שאומר לך, בואי נה, איזה יופי, איזה כיף. מה זה? הנשמה קיבלה מזון. רבותיי, מי שלא מניח תפילין נקרא פושע ישראל בגופו, אתה פשעת בגוף שלך. אז הסינים, הם כל דבר חוקרים. אז הם חוקרים כל מיני לחיצות. והם גילו שיש בראש שני מקומות שלוחצים בהם, זה מאוד מאוד מועיל לבן אדם. וזה בדיוק הלחיצה של התפילין של הראש שלנו בא. חלק הקדמי, שזה מעל השערות, ופה לאחורה, בדיוק לעצם הזאת שהתפילים יושבים עליה. העורף מול פנים, מה שנקרא. אז הלחיצות האלה מצוינות. אני צריך שאתה תגיד לי לחיצות או לא לחיצות, זה התורה אומרת. רבותיי צריכים לדעת, כשהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, התורה היא מדויקת ומדוקדקת עד להפליא, והתפילין מאירים לך בכל רמ"ח איברים שסגדים. והתפילין האלה, רבותיי, זה דבר פלאות. אי אפשר להבין מה זה מעלת התפילין. עד כדי כך שהגמרא אומרת שזה המצוות עשה הכי חמורה שיש. שהגמרא אומרת שאם בראש השנה, הגמרא מסכת ראש השנה אומרת, שאם בן אדם בא בראש השנה, והכף המאזניים שלו מוכרעת, יעני אחד מול אחד. בסדר? הוא הגיע לשוויון. עבירות ומצוות ביחד. מה כתוב? הקדוש ברוך הוא מתה כלפי חסד. רב חסד מתה כלפי חסד. מה זה מתה כלפי חסד? אם רואה ככה, הוא לוחץ על הכף של החסד, של הטוב, ואומר, יאללה, יצאת זכאי. ככה מידתו של הבורא יתברך שתבח שמה הוא יתעלה. אומר הגמרא, כל זה מתי? שאין בכף של העוונות קטע כזה של חוסר הנחת תפילין. אבל אם יש חוסר של הנחת תפילין, מכרעת את כולם. אין מתה כלפי חסד, הפסדת את הכל. אי אפשר להבין מה זה. פעם הייתי בזה הסקרה, אני דבר אתכם לפני 30 שנה. 25 שנה. הייתי ביהוד. והייתי בהסקרה. כן, המשפחה החילונית, זה היה בחצר, היה שם איזה 300 איש. אז דיברתי, כמה מעלה של התפילין, כמה של המצוות, ואמרתי שחז"ל אומרים שמי שלא מניח תפילין יקרא פושע ישראל בגופו. וואו, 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 וואו. לא שמתי לב מה יש שם. קם איזה אחד, בא! אני גיבור ישראל! אתה תקרא לי פושע ישראל, אני לא מניח תפילין! אז אני פושע ישראל! אני אתן לך! בא אליי להרביץ לי. עכשיו אנשים עוצרים אותו, אני אלך לרב שלך, הוא אומר לי. אמרתי, למה אני אלך לרב שלי? תלך לגמרא, תצעק על התנאים, זה כתוב שם, תתבייש לך, ואנשים באים, ונשים צועקות עליי, תתבייש, כולם נובחים. אז הם חבר'ה, תרגעו, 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 יאללה. אתה רוצה להרביץ לי כך? אמרתי לו, בוא, בוא, עזבו אותו, בוא, קח. אם אתה מרביץ לי על דברי חז"ל, קח, תן לי סטירה, שתיים, בוקס, עשר. אתה חושב שזה ישנה את הגמרא? מה אם תרביץ לי, ישתנה החוק? לא ישתנה החוק. תבוא לשוטר, תשבור לו את העצמות, למה הוא צריך אותך באדום? מה, בגלל זה לא ישימו אותך בכלא? תקבל גם מכות שהרבצת לשוטר. קודם כל, ירביץ לך גם שהרבצת לרב, בכלל ירסק אותך, וגם בגלל שעשית... מה התירוץ הזה? לא הבנתי. מה הקשקוש הזה? אני אומר לך את מה שכתוב. לא מוצא חן בעיניך מה שכתוב בתורה? למה אתה עושה השכרה בכלל? מה זה השכרה? זה משהו חילוני? ממש לא. בשביל מה הבאתם רב לדבר? בשביל שאתה תגיד לרב מה להגיד? הרב יגיד לך מה הגמרא אומרת, ואתה תקשיב מה שהגמרא אומרת, מה שחז"ל אומרים, מתאים לך טוב, לא מתאים לך, לך. אתה תגיד לי מה להגיד? יבוא לפה רופא, יגיד לך, תשמע, אדוני, אתה חולה, יש לך מחלה בריאות, אתה מעשן יותר מדי, אני אהרוג אותך. מה אתה משוגע? אני אומר לך, אתה חולה, אתה משוגע. על מה אתה בא? מה אתה צועק?
זו מציאות, אני מגלה לך את המציאות, לא מתאים לך, אל תקשיב, לך תעשה מה שאתה רוצה. איזה מין גישה זאת? ואז נרגע כל העסק, הסברתי אותה, ירביץ לך, תרביץ לי, תגיד לי, איפה אתה חי, אתה בער להם, תגיד לי מה, אתה משוגע, אתה סותם פיות, ושמה באתי לפה, שתגיד לי מה להגיד? אז תגיד אתה מה שאתה רוצה להגיד וזהו, תבוא תגיד, כמו בקיבוץ, הוא היה איש טוב, שתה לשקוליות, אכל חמוציות ונסע על טרקטור. מה אתה רוצה נגיד? אתה אבל? ושמה באנו לפה? מה זה מדבר דברי תורה? אתה רוצה מתאים לך להתחזק, תחזק, לא רוצה, תגיד, וואלה, לא מעדין אותי מה שאתה אומר, תעשה ככה. מה אתה בא להגיד לרב מה להגיד? זה טיפשות. אבל הוא מסכן. אני אף פעם אין לי שנאה לאנשים כאלה, יש לי רחמים. פשוט מסכן, כי הוא גדל וזה בדיוק רבותיי, זה בדיוק החילוניות של השמאלנים האלה שמנסים לעשות את זה לכל העם. העם שלנו לא כזה, דו לכם, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם צמאי תורה, כולם רוצים מסורת. אבל אלה, אנחנו נשבור לדתיים, אנחנו ניקח אותם, זה ליברמן הזה, בא מרוסיה, צריך להקפיא אותו חזרה, בא, יקח אתכם מריצות למזבלה. אבל שלא ישאירו אותך במזבלה, איפה באת, מאיזה מזבלה הגעת? הוא רוצה לשים אותנו במזבלה הגדול הזה. מי אתה בכלל? באת מרוסיה, מאיפה שאסרו על גויים לשמור תורה ומצוות, רצית לעשות את זה גם פה? מה אתה מטורף? לא רוצה להיות פה, לך תהיה בארץ של גויים. מה אתה מפריע ליהודים לשמור על התורה שלהם בארץ שלהם? תתבייש לך. זה בושה וכלימה של אנשים חוצפנים, אין דברים כאלה. אתה רוצה להיות גוי? אתם יודעים כמה מקומות שלך בעולם להיות גוי? איפה שאתה רוצה? דווקא בארץ ישראל תספרו את כולם לגויים. לך לשם, לך לאוגנדה, לך לג'אנם, לך. מה אתה בא לפה? איזה טיפשות זאת? מה אתה מפריע? אבל זה רבותיי יהיה בכל הדורות, זה יהיה בכל הדורות. עד בו גואל, לא יעזור לאף אחד. וזה המלחמה שלנו, זה השם הביא אותם עלינו, כדי לראות עד כמה אנחנו עומדים במשימה. אני יודע שתפילין זה חיים. אני יודע שתורה זה חיים. אני יודע שכל מצווה זה חיים, ואני יודע שאני מוכן למסור נפש ולעובדו בכל לבבכם. זה עבודה שבלב זאת תפילה, אבל מאידך גם כתוב שמה. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מיודך, בכל לבבך, לבבך, למה כתוב לבבך ולא ליבך? שני יצריך, יצר טוב ויצר רע, גם יצר רע תעבוד את השם. בכל נפשך, אפילו נוטל נשמתך. אתם יודעים מה זה? אתה צריך למסור נפש על מצוות. לא היו לו שמסור מסוימים של המצוות, פיינו היום. אם היהודים היו מתקפלים בפני היוונים וכולם היו מתנפלים, פיינו היום. היינו היוונים היום. מה היה יהודים? מי ניצח את המערכה? המכבים? שירים את נס המרד. על מה הם נלחמו? היוונים לא רצו לתת לנו, להרוג אותנו כמו אמן. ממש לא. אמן רצה להרוג אותנו. תגיד לו, אני מתייוון, אני נהיה פרסי, אני נהיה אינדיאני, לא יעזור כלום, אני הורג אותך, אתה יהודי. זה כמו היטלר. היטלר רימח שמו, אמר, חבר'ה, לא מעניין אותי מי אתה. גם אם אתה היום גרמני, ואני בודק 10 דורות אחריך, והיה לך קשר ליהודים, אני הורג אותך, וזה מה שהוא עשה. אנשים שבכלל היו גרמנים, הם לא ידעו שום קטע וזהות מהיהדות שלהם, הוא גילה שיש להם איזה שור של היהודים, הוא הרג אותם, אנשים מסביבו. גם אמן היה ככה, לא משנה לי מה תהיה, יש לך קשר ליהודים, אתה מת. היוונים ממש לא, היוונים אמרו, חבר'ה, בואו נהיה כולנו עם אחד, בואו תהיו נאורים. איך כתוב שם בחז"ל, המדרש ותנחומה מביא, אומר המדרש, וחושך על פני תהום. מה זה חושך על פני תהום? זו מלכות יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל בתורה. מה זה הלשון שהחשיכה עיניהם של ישראל בתורה? תגיד שהחשיכה עיניהם של ישראל מהתורה. בתורה. זאת אומרת, הם רצו להגיד לך, בתורה אתה חשוך. עיניהם של ישראל בתורה. בואי נה, אתם חשוכים, אתם לומדים תורה. בואו תלמדו מדעים, תלמדו מדעי הרוח, חולי רוח. בואו תלמדו, אני יודע מה, כל מיני. מה קרה לכם? אתם תהיו נאורים. נאורים? מנוערים מכל טוב. הפוך בה והפוך בה דקול הבא. רבותיי, אין חוכמה כחוכמת התורה. אין בעולם. תעשו סלטות באוויר, אין חוכמה כחוכמת התורה. אין חכמים כחכמי התורה. אם זה היה גאון מווילנה, כל הדברים היו שואלים אותו שאלות במתמטיקה, מה שאתם רוצים, היה מפרק אותם. סיפרתי לכם פעם, גאון מווילנה, פעם באו אליו כמה משכילים, גאונים! גאונים! רבותיי, גאונים במתמטיקה ברמות שאי אפשר לתאר בכלל. הגאון מווילנה יושב לומד. אמר להם, אני לא מקבל אתכם בכלל. אל תפריעו לי ללמוד תורה. אמרו לו, לא, אנחנו רוצים לראות. אמר, אתם יודעים מה, בגלל שזה קידוש השם, אני רוצה להראות לכולם מה זה תורה. כן, מה אתם רוצים? יש לי בשבילכם 2 דקות, אמרו לי זה 2 דקות, יש לנו פה שאלה מתמטית שפתרנו אותה בחצי שנה. קח אותה ותפתור לנו בחצי שנה. אמר להם, אני אמרתי לכם שאין לי זמן 2 דקות, אתם רוצים חצי שנה? תנו לי, אני אפתור לכם אותה. תחילו לצחוק. חצי שנה, אנחנו רוצים לפתור אותה? כתבו לו את השאלה. שמו אותה, הוא עשה ככה. בבקשה.
אמרו, בן, זה לא נורמלי, הוא מבלבל שטויות. יצאו החוצה, אותה תשובה שלהם. חצי שנה יבואו על זה. אהבלים. מה אתם יודעים מה החיים שלכם? אתם יודעים מה זה חכמי התורה? תלמידו של הגאון מוילנה הולך ברחוב, תפס אותו איזה גוי, גוי בא לחשיבות במלכות, אמר לו, תשמע, אם אתה לא אומר לי כמה עלים יש על העץ הזה, אני הורג אותך. תקשיבו טוב. תגיד לי מספר. אמר לו, 8,865. אמר לו, תדע לך, גם יש 8,866, או 8,884, אני הורג אותך. ספרו רבותיי, 8,866 עלים, בול. מה אתם אומרים? מטורפים הדתיים האלה. מאיפה הוא יודע? הגמרא אומרת, ידעו חכמי ישראל להגיד לך כמה טיפות יש בים. אם תיקח את הים, אם זלף, תספור, אני אגיד לך כמה טיפות. יש עוד מישהו כזה? ספרו לי. מישהו יש לו מושג מה זה חכמי ישראל? יש לכם מושג? אנשים בלבלים את המוח על חכמים? מי זה כל החכמים לא יגיעו לעפר של הרגליים של חכמי ישראל? מה זה חוכמתם של חכמי ישראל? אתם שמעתם פעם, אתם יודעים מי זה היה רבי אליעזר הגדול? רבי אליעזר הגדול זה היה רב רבנן, הרב של הגדולים, הרב של רבי עקיבא, הרב של כל גדולי ישראל. התותחים שלנו זה רבי אליעזר הגדול. פירקד רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר מונוקנוס. הוא, רבי עקיבא אומר ככה, אם ייקחו את כל הימים, ימים שבעולם ויעשו מהם דיו. קח את כל המים שלהם בעולם, כל המים שיש בעולם תעשה דיו. זה כמות, אה? ותיקח את כל העצים בעולם, תעשה מהם קולמוסים. ותיקח את כל השמיים ותעשה מהם יריעות. ותכתוב את התורה שלמדתי מרבי אליעזר הגדול, זה לא טיפה מן הים ממה שלמדתי ממנו. קיבלתם קצת סחורת? זה לא טיפה מן הים שלמדתי ממנו. וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מן מה שיש בו. ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב הלוקק מן הים. למה כלב לוקק מן הים ולא מן הבריכה? כי כלב אם ילקק מן הים, יודעים כמה הוא ייקח? גלוח, הוא לא יכול יותר, נכון? זהו. עכשיו תעשו חשבון מה זה רבי אליעזר הגדול. עוד פעם, אם ייקחו את כל הימים ויעשו מהם דיו, כל השמיים יעשו יריות, כל העצים יעשו קולמוסים, ויכתבו את התורה שלמדתי עם רבי אליעזר הגדול, זה לא טיפה מן הים שלמדתי ממנו. וכל מה שלמדתי ממנו זה לא טיפה מן הים מה שיש בו, ולא חיסרתי ממנו אלא ככלב הלוקק מן הים. קבלו מושגים. מלא. אז איפה המוח שלהם נמצא? איפה המוח שלהם נמצא? תגידו לי את זה. אז אני אומר, חכם, חכם, מדען. מה מדען, מעדן? מעדן שוקו, מוסי, מה יש לו בפנים? בלבולי מוח. לא שאני מזלזל בחוכמה שלהם, חוכמה בגויים תאמין. אבל החוכמה שלהם, חוכמה התורה, אומר הרמב״ם, כרחקו, כחות וכתבחות ליד חוכמת התורה. מה אני מדבר עכשיו רוקח או טבח ליד איזה גאון גדול? תגידו לי את זה. זה לא מושג בכלל. אנשים באים להמעיט ברכם של גדולי ישראל. תלמדו ליבת, מה אתם בלבלים את השכל? כל הזמן ניסו להכניס טריז בתוך המוח. הלו, יש חכמי תורה, יש גדולי דור. ואותם היו שואלים ומתייעצים איתם גויים ויהודים, מי שאתם רוצים. ערבים היו באים לעשות דין תורה אצל רבי יעקב אבו חציר עליו שלום. אצל הבן ישחי עליו שלום. אצל מי לא היו הולכים? לא היו רוצים את הפחות שלהם, אומרים, זה שקרני. אתם תדונו אותנו. בול, הבן ישחי, תקשיבו טוב, בן ישחי עליו השלום. יושב בדין תורה, הגיע אצלו איזה איש. אומר לו, כבוד הרב, כן, מה אתם צריכים? מה יש לכם? כבוד הרב, אני מצאתי מטבע. יודעים, המשנה אומרת, מי שמצא מעות מפוזרות על אלו שלו, אין בזה סימן. אין סימן על כסף. זה שלי, יש לי סימן. גם אם אדם מצא, אם אני נמצא עכשיו 100 שקל כתוב על זה שייך למשה כהן, זה שלך? אני מחזיר? לא. יכול להיות שזה כתב שלך, אבל כבר נתת אותו למכולת, והמכולת כבר נתן לחנות ירקות, וזה עבר 8 ידיים, אז מה אם כתבת את השם שלך? זה לא שלך. נקבע. אז אין. אז הוא בא, מצאתי מטבע, וזה שלי. וכן, מה אתה? אומר לו, אדוני הרב, זה המטבע שלי. זה נפל לי. אמר לו, הבן איש חי, זה אתה בטוח שזה? אומר לו, כן. אמר לו, טוב, צא החוצה. תעמוד מאחורי הדלת. הוא עומד מאחורי הדלת ומקשיב, הבן איש חי יודע שהוא מקשיב. אומר לו, זה שעומד בפנים בקול, בכוונה, אומר בקול שהוא ישמע. אתה רואה? המטבע הזה, יש לו סימן, יש פה חור פה בצד. אין שם חור ואין שם שום דבר. היית? כנס! יש לך סימן, אומר לו, כן, יש חור בצד. אומר לו, תחפש את המטבע שלך, פה אין חור. שמעתם? אבל תמוע. אני הצבא לתעוז, מתבולה מוע. חכמי ישראל ידעו איך לתפוס את המשוגע, ולהראות לו שהוא מבלבל את השכל. מה אתה אומר? אתה אומר משהו, תגיד שיהיה אמת. היה פעם גם כן עוד סיפור, תשמעו איזה חוכמה. גוי אחד, גוי, בא אצל הרב. עוד הרב, מה? עבדתי אצל היהודי איזה שנים. עוד הרב, אני מבקש ממך, אל בגלל שיהודי תהיה לטובתו. אמרו, טיפש, אצלנו בתורה, אוי ואבוי, אמת! אז הרב יקשיב, אני מאמין לרב, שזה באתי לרב. אני עובד אצלו שנים, וחסכתי כסף פרוטה לפרוטה, אני כבר 40 שנה עובד אצלו.
חסכתי כסף פרוטה לפרוטה. ויום אחד אני בא ונתתי צעקה עד השמיים, כל הכסף שלי נעלם. הרב זה בבית שלו, זה למטה במרתף, ורק הוא נכנס לשם, ואני יודע שהוא גנב לי, באתי אליו ואומר לי שזה לא הוא. הרב, ככה? אתה בטוח? לא, לא, כן. לך, אני אחזיר לך את הכסף. איך תחזיר לי את הכסף? אני אחזיר לך את הכסף, לך. קורא הרב היהודי, שלום עליך, מה שלומך, איך אתה מרגיש, איך העסקים, איך העניינים? תשמע, יש בעיה חמורה. אומר לו, מה? אומר לו, הגוי שעובד אצלך, הוא טוען שהכסף שלו אצלך נעלם. הרב, זה לא אני, חס ושלום, חלילה, אחשוד בך, אתה צדיק. אתה מתפנה שלא תפילות ביום, לקרוא אותך בית הכנסת, אתה ירא שמיים, אתה קונה מצוות מהודרות. נכון הרב, נכון. אבל אתה יודע, זה ודאי לא אתה, ואם זה לא אתה, זה ודאי רק גויים, יהודים לא יגנבו. ויש לך מרתף של חביות של יין, שאם גוי נכנס, יש לו שם מרתף של חביות, לא בשווי של הכסף שלה, הוא פי מאה. ואתה יודע, אם גוי נכנס, הגמרא אומרת, גוי שנכנס במרתף של חביות של יין, כל היין יין נסך, למה חשש שתימא את כולם. אני הולך להוציא מודעה, שכל החביות שלך נסך אסור לקנות ממך. מה פתאום הרב, לא היה שם גוי. אז מי היה שם? אני אביא לו את הכסף. מה? מאיפה תביא לו? אני לקחתי. שמתם לב איזה עבודה? לא אגיד לו, אתה גנב, אבל לא ישמע. הייתם איזה פטנט הוא עשה לו? זה ישר, על ארבעה לחיים את הכסף, קרא לגוי, אמר לו, בוא, קח. שמברך אותך, כבוד הרב, איזה צדיקים אתם. ככה היו חכמי ישראל. חוכמתם פילי פלאות. זה צריכים לדעת. אתם יודעים, פעם היה גם כן איזה אחד. גם כן הלך ושיקר את החבר שלו. גנב ממנו כסף. אמר לו, גנבתי, לא גנבתי, לא גנבתי. הגיע אצל הרב, אני לא זוכר מי זה היה. אמר לו, תדע לך, אם אתה לא תודה, אני אתן לך להישבע בשני לוחות הברית. אה? אמא לי, לוחות הברית? איפה הרב יביא את זה? שני לוחות הברית! אמר לשמה, שלך תביא שני לוחות הברית. זה הרב, אני מודה, אני מודה. עוד אמר לך, הביא ספר שני לוחות הברית של השלה הקדוש. נבעל, שני לוחות הברית, אבא, אני משביא אותך בתורה, זה לא שני לוחות הברית. נבעל. היה להם חוכמה לדעת איך להוציא מבן אדם את השטויות שלו. אז זה חוכמה, אני אתן לכם דוגמה של חוכמות. אבל כל הגויים הכירו וכולם ידעו את היושר ואת האמת שנמצאת בתוך התורה. ואת זה צריכים לדעת, רבותיי. הגויים מנסים לעשות אותנו, אתם תהיו, ואת מה אתם תהיו? יש מישהו שיכול לעשות יותר מה שאנחנו, רק להוריד אותנו יכולים. ואנחנו מסרנו נפש במשך דורות, ותדעו לכם, זה מה שיחזיק אותנו. המסירות נפש, האי ויתור, העמידה על העקרונות. קוראים לזה היום סטטוס קוו. איזה סטטוס ואיזה קוו. יש לי מציאות אימים עם הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אנחנו נשבענו לך בסיני, נתנו ברית איתך, אמרנו נעשה ונשמע, זה עד הסוף, עד טיפת הדם האחרונה. יבוא מי שלא יבוא, אנחנו לא נבטל. אומר המדרש, הוא מעשה באלף איש ואישה. אתם יודעים מה זה אלף איש ואישה? שהלכו ושמרו שבת. הורגים, מי שתופסים את שבת הורגים אותו. נכנסו לתוך מערה אחת ושמרו שבת בתוכם. מי הלך להלשין? אתם יודעים מה אומר המדרש? אמר העץ לגרזן, למה אתה קורט אותי? למה אתה קורט אותי? אמר לו, אם לא היית מביא לי חתיכת עץ ממך, לא הייתי יכול לכרות אותך. מהרסייך ומחריבך ממך יצאו. אם לגרזן לא יהיה עץ, אי אפשר. מאיפה בא כל הבלגן? מתוך המחנה. אז מי הלך להלשין עליהם? יהודי מתייוון. יהודי שנעשה יווני. בר מינן. אמר להם, דעו לכם, פה במערה, אמר ליוונים, יש פה אלף איש ואישה שומרים שבת. זה לא דג שמן, זה לוויתן. יאללה. באו לשם הצבא שלהם, צעקו להם, צאו החוצה. אמרו להם, לא יוצאים. צאו החוצה. אם תצאו לא נעשה לכם כלום, לא יוצאים. צאו החוצה וחללו שבת. אמרו להם, תמותו, לא יקרה. אנחנו נשרוף את כולכם בתוך המערה, לא יעזור לכם כלום. אמרו, אנחנו לא מחפשים להרוג אותם הרי, אנחנו יוונים, רוצים להפוך אותם לגויים. שלחו את המתייוון בפנים, דבר איתם, חבל שימותו כולם, אלף איש ואישה עם תינוקות, חרם, לך. נכנס פנימה לדבר איתם, תשמעו מה זה יהודי. מתייוון נכנס פנימה לדבר איתם, נתנו לו מוסר, נתנו לו מוסר, אמרו, תתבייש לך, אתה יהודי, זה מה אתה מתנהג? הלכת להלשין? אתה יודע איזה עונש יש לך בשמיים? אתה נשמה של יהודי, ככה אתה עושה. תחיל לפקוט. אמר להם, אני נשאר איתכם פה. אמרו לו, נו, מה, אתה לא יוצא? אמר, גם אני לא יוצא, חול עצה זה.
אה, שוגעים לגמרי היהודים האלה, צא החוצה! שהם לא ריצו החוצה, צא החוצה, אני לא יוצא. אני נשרף איתם, צרף איתם, חכה, אני אשרוף אותך. לקחו, כל המערה מילאו אותה בעצים, והדליקו ושרפו את כולם. כולם מתו על קידוש השם. כולם מתו על קידוש השם. רבי חנן וסרמן, עליו השלום. היה גאון. קובץ ציורים. מי שלומד בגמרות קובץ ציורים, מתעלף. איזה מוח מפחיד. הוא היה בשואה. אותם תפסו הגרמנים, והעמידו אותם מול כיתה תיאורים. הכניסו אותם בתוך בור ומול כיתה תיאורים. היה ערב שבת. אמר להם רבי חנן וסרמן, צריך למות על קידוש השם בשמחה. יאללה. בואו נגיד קבלת שבת, והם צריכים להשאיר לך, לך דודי לי, וככה ירו בהם. כולם שרים לך דודי והם יורים בהם מלמעלה. אתם מבינים על מה מדובר? כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. יש עוד עם כזה בעולם? אין, לא היה ולא יהיה. עם עם עיקרון אמיתי עד הסוף. ברית מילה זה ברית מילה, ואומר לך בדמייך חיי. שבת זה שבת. תארת משפחה, נשים היו שוברות קרח וטובלות. לא כמו היום חוד למיק ועם קרמיקה, עם פן, עם חדר, מים חמים, מים זם, איפה, איזה תנאים היה פעם. מים קרח טובלות. שוברות את הקרח וטובלות. לא מדבר לפני המון זמן. 80 שנה, 100 שנה, שוברות קרח וטובלות. לא, אין, לא רואים בעיניים. זה המצווה, זה המצווה. קר, חם, אין תירוצים. אז זה, רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שמה שמחזיק אותנו, העמידה האמיתית שלנו זה עמידה בחירוף נפש. לא כשקל לי אז אני עושה קשה, קשה עד מאוד, קשה עד מוות. כי עזה כמוות האהבה קשה כשאול קינה. עזה כמוות האהבה שלנו לקדוש ברוך הוא, אהבה לתורה ולמצוות. אנחנו לא מבטרים על קוצו של להיות. וזה מה שמחזיק את עם ישראל בתור עם. אינם ישראל ומה אלא בתורותיה, אומר רב סעדיה גאון, תורה שבכתב, תורה שבעל-פה, רק זה מה שהופך אותנו לעם. בלי זה, אנחנו לא עם. כל האומות זה ערבוב של אנשים. אין שם שום עיקרון, שום דבר, כל סתם, רק מתוכן. הדת האמיתית, כולם מודים שהדת האמת זה דת היהודים. הנוצרים, חקיינים זולים מאוד של היהדות. לקחו את התנ"ך שלנו, עשו ברית חדשה. עם מי עשו ברית חדשה? מה, כשהוא שינה את הברית שלו? מה, החליף פרה וחמור? מה עשית עם האהבלים האלה, תגידו לי? מה יש לעשות איתם? האהבלים, כל הכמרים היו אנשים מושחתים. עד היום, מושחתים. רודפי בצע, רוצחים. רבותיי, כמרים הסגירו יהודים בכמויות בשואה לשחיטה. אין לכם מושג כמה רוע יש מאחורי הכמורה, כמה הם רדפו את היהודים על לא עוול בכפם. באסלאם, כמה רדפו את היהדות. כמה פגעו ביהודים. כמה צרות עשו. כמה כל הפחות שלהם, פחה, פח זבל האלה, היו עומדים בערב שבת, כל שבת ומדברים נגד היהודים ואיך צריך להציק להם ולהזיק להם ולהשמיד אותם. מה יש להם בחיים שלהם? קנאה! הר סיני, הר שיעדה שנאה לאומות העולם עליו על ישראל. שונאים אותנו. למה? הם יודעים שאנחנו דת האמת. שאלו פעם נוצרי אחד, מי זה דת האמת? יש לך שלוש דתות, תעשי לנו סדר, אחד, שתיים, שלוש. אז הוא אמר, ראשונה זה נצרות כמובן, אבל כזה, השני זה יהדות, והשלישי זה אסלאם. טוב, באו לערבי, מי זה דת האמת? אמר, ראשונה זה אסלאם, שנייה זה יהדות, שלישי זה נצרות. כולם סיווגו את היהודים כשנייה. אף אחד לא אמר, ראשונה אסלאם, שנייה נצרות. זה מכחיש את זה וזה מכחיש את זה, אבל כולם יודעים. כולם יודעים. אלה המציאו דת. גזרו את הכל מהיהדות. הלכו, עשו, אלה עושים פסחה. גנבו את הפסח שלנו. עוד חג הם לומדים מאיתנו, עשו פורים, זה עשה ליל המסכות. כל דבר הם מעתיקים בלי טעם ובלי ריח. מה הקשר? זה יש לנו שבת, זה עשה שבת ביום שישי, זה עשה ביום ראשון. טוב שלא עשית ביום חמישי שבת, הם אבול. מוזרים, שטויות, מה לך ולשבת? ומה זה השבת שלהם? כלום. מישהו יש לו שבת אמיתית, כמו שאמרו, רבותיי, יש לה הלכות, אתם יודעים גם את ספרי ההלכה על שבת, אתה מתעלף, הררים התלויים בסערה. מה זה מלאכת בורר? וואו, שין יוטט, כמה הלכות. מה זה מלאכת כושב ומתיר? שין יוט זין. מה זה שין תת זין הלכות צד? מה זה שין תת וו הלכות אוהל? מה זה שין יוטט הלכות מבשל? בואי נע, אתה מקבל סחרחורת מהכמות של
של החומר, של הראשונים והאחרונים, של כל השקלה וטריה, וזה מקשה על זה, וזה מתרץ בסדרי הלכות, פחד עם מי? איפה יש דברים כאלה? ודינים די רבנן ודינים די אורייתא, ואיסורים, וואו, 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 והיהודים שומרים קלה כבחמורה. יש כאלה אומרים, לא, זה מדי רבנן. זה רבנים ימציאו. אוי ואבוי לפה שמדבר כך. רבותיי, אם אין לנו תורה שבעל פה, יש את הקראים, קראים, מלשון קרא, קרא זה פסוק, הם מאמינים רק מה שכתוב בתורה. את האמת להגיד לכם, גם מה שכתוב בתורה הם לא מאמינים. כי אי אפשר להבין את התורה בלי תורה שבעל פה. קח דוגמה. וקשרתם להיות על ידיך, והיו לתותפות ביניניך, וכתבתם על מזוזות בידיך ובשעריך. יש פה שתי מצוות, מצוות תפילין ומצוות מזוזה. מה זה וקשרתם להיות על ידיך? את מה לקשור על היד? התורה לא אומרת כלום. מה, אולי ניקח לקשור על היד גוגו? אולי גרעין של אבוקדו? אולי פומלה? מה קושרים? לא, התורה לא אמרה. מי אמר שתפילין צריכות להיות מרובעות? הלכה למשה מסיני. מי אמר שתפילין צריכות להיות שחורות? הלכה למשה מסיני. מה כתוב בתוך התפילין? ארבע פרשיות. איזה פרשיות? לא כתוב בתורה. באו חכמים ופרשו והביאו ראיות בפסוקים. חג סוכות. מה כתוב על המזוזה? כתבתם על מזוזות. את מי נכתוב? לא יודע. את מי את פרשה הזאת? נקריאה שמה בעין שמוע. מה עושים בחג סוכות? ולקחתם ליום, לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות וערבי נחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם שבעת ימים. בואו נעשה חשבון. פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? פומלה. תפוז, אשכולית, לימון, חושך שנחש, מי עוד? מי אמר שזה אתרוג? באה הגמרא ומביאה ראיות מפסוקים, פרי עץ הדר, מדר, הדיר, כמה ראיות עד שגמרא מגיעה? אתרוג. הלאה, כפות תמרים. מה זה כפות תמרים? אז אדם יבוא יביא סכך של הדקל, כף. מה? כפות כפות, כפות שזה סגור, זה כפות כפות, סגור. אז זה עלולה. ענף עץ אבות, מי שיתן למישהו, כל אחד מה שהוא רוצה שיגיד לי, מה זה ענף עץ אבות, מה זה? הגמרא מביאה ראיות שענף עץ אבות זה עץ צריך להיות משולש, הגמרא אומרת אולי זה הרדוף, אולי זה זה, עד שהגמרא מביאה ראיה, זה עד אז, הלאה. וערבי נחל, מה זה? הערבה שבנחל, אולי זה צפצפה, אולי זה, אולי זה, הגמרא מביאה ראיה, זה ערבות שלנו, שזה ערבי נחל שגדלים על הנחל, ולאו דווקא בנחל גם גדלים לא על הנחל, אבל שזה הזמין של ערבי נחל, זה בסדר. מישהו פעם ראה בחיים שלו, רבותיי, בכל העולם, יהודי עם תפילין עגולות. עגול? מה יש? אופנה? ראית? אחד הביא תפילין טיל, שפיץ. ראית? אחד הביא תפילין לצד, ככה. אחד הביא תפילין סגולות, הוא לא רוצה שחור, בנה זה לא הולך במוד היום, אבל סגול. או הביא כתום, זה בא עם תפילין ורודות. יש דברים כאלה? תראו לי אחד, גבר ששינה משהו בתורה. הרצועות שם צרוכים. עזוב, נו. יש? מישהו פעם ראה תפילין שלוש לא מחולקות לארבע בתים? תפילין של יד ארבע בתים במקום בית אחד, בחיים לא ראיתם ולא תראו. מישהו בא פעם ראה יהודים, עדס, לולב, ערבה ונענה. ראיתם? בכל העולם, לכו לסין, יפן, ג'הנם, אותו דבר, אותו יהודי. מאיפה אתם יהודים? כולכם אותו דבר. איך כולכם מאמינים לאותו דבר? כי תורה היא אמת. אין לאן לברוח. בלי הסבר של חכמי ישראל, דרך העברה של משה קיבל תורה מסיני, מי שלמד פעם ברכי אבות, מוסר ליהושע, שואל לזקנים, כך זה נמסר. ממעמד הר סיני עד אלינו. ואין שום נתק ושום טלפון שבור באמצע הדרך. ידידי, זה אמת לאמיתה, כי אם זה היה לא אמת, אתם יודעים, באמת אין לראשי קרנו רגליים, זה היה נשבר מזמן. אצלנו הכל אמת. אני אספר לכם סיפור, בזה אני אסיים. הרמב״ם היה לו תמיד המלך מצרים, אוהב להתווכח איתו. הוא היה רופא של מלך מצרים. מלך מצרים איתי, והוא ערבי, הוא ישמעאלי. ואתם יודעים, זה מציק לו שהוא רואה יהודי אמיתי, כמו שהציק כל הזמן לגויים, שהוא רואה יהודי אמיתי מולו, והוא תמיד רוצה להרגיש האמיתי. אז הוא כל הזמן מתווכח עם הרמב״ם על התורה. הרמב״ם אומר לו, אדוני המלך, עזוב. אתה ישמעאלי, תהיה בריא, אתה מאמין באל אחד, חזק וברוך. אני יהודי, עזוב, מה הוויכוחים, אתה שם תכעס עליי. לא, אנחנו, ואנחנו, עזוב, לא. אני יודע שעם ישראל זה דת האמת, תפסיק. לא. אני רוצה תוכיח לי. אמר לו, אדוני המלך, אני אוכיח לך, אתה תתבייש. אתה תכעס עליי. אמר לו, לא. מה, אתה יודע מה, בוא. אני אבוא אתך אל המסגד שלכם, אני אתלבש כמו קדי, כמו פחה, כמו מה שאתה רוצה, תגיד להם, הגיע איזה פחה אחד, אני אתלבש, ותראה מה יהיה. אמר לו, בוא. הרמב"ם מתלבש, כל הערבים יושבים שם, כל החמרים האלה יושבים. הרמב״ם נכנס, אומר להם, המלך הגיע איזה פחה, הגיע מהרי האינדיה, אין דברים כאלו, פחה,
הגדול שבכולם. יעלה ויבוא. התחיל לדבר איתם, אמר לה, כתוב בקוראן ככה, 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 ככה. אמר להם ארונות, שולחנות, כיסאות, תנורים, אל תזכר. כל מה שהוא אומר, אומרים לו, כן, כן, הם לא מבינים כלום, לא יודעים בכלל מה כתוב בקוראן. מילה הם לא יודעים, מילה. סיים כפיים, נשקים לו את הידיים, אמר לה, אדוני, איך אתה רואה? כולם חמורים. אף אחד לא מבין כלום. אמרתי להם שטויות שלא כתובים בקוראן בכלל, וכולם מאמינים. אומר לו, עכשיו בוא איתי לבית הכנסת של היהודים מחר, להתפלל איתי. ובוא תסתכל מי זה הרמב״ם. אתם יודעים מי זה הרמב״ם? רבנו משה בר מימון, עליו נאמר, מי משה? עד משה, לא קם כמשה משה פעם בציון שלו בדבריה, יראה על הכתוב שלו, על הקבר שלו. מי משה, עד משה, לא קם כמשה. כך כתוב על הקבר של הרמב״ם. הנשר הגדול, אתם יודעים מה הוא כתב? וואלה, עשה חיבור מפחיד, החיבור של הרמב״ם זה פחד. הגאונות שלו זה מביא לה לרעיון, מלך מצרים פעם רדף אותו. למה? הוא הלך באמצע הרחוב ומישהו שאל אותו, אדוני המלך, אדוני הרב! אמר לו, מה? מה עוד תגיד לי? אם נפל זבוב בתוך היין או עכבר, מה עושים? אמר לו, תוציא את העכבר, תוציא את העכבר, תוציא את הזבוב, שתה את היין. הרב, אבל אם גוי נגע ביין, מה הדין? אמר לו, שפוך את כל היין, זה יין נסך. וואו, רצו להרוג אותו. חיפשו אותו, לא ידעו איפה הוא, התחבא. המלך אומר לחוזים בכוכבים, תגידו איפה הרמב״ם נמצא. עכשיו הרמב״ם יודע שיחפשו אותו חוזים בכוכבים. הוא עשה, לקח גיגית מברזל. פעם היו גיגיות מברזל, שם בפנים אבן, ישב בפנים. אמרו לו, אדוני, המלך הוא נמצא באי, מסביבו קיר ברזל, הוא יושב על אי, ומסובבים מים. הוא אומר, איפה יש אי כזה, ברזל מסביב? עפרו את העולם, לא רוצים כזה, אין כזה אי. והרמב״ם לא זל. אמר, איך רוצים הודעות, אמר, זה החוכמה שלו, זה משהו אחר. אמר, יאללה, אם תצא, אני לא אעשה לך כלום, רק תגיד לי. אמר, עכשיו סקרן, רק לא מנת מהרמב״ם, מנת סקרן, מה הוא עשה? הוא לא תגיד לי באיזה אי היית, שמסביב יש חומת ברזל. מעלה, זה גיגית של כביסה. אתם מבינים על מה מדובר? לא נתפס לך, שם את כולם ללעג בכנס. אז הוא הרמב״ם נכנס איתו לבית כנסת, מה עכשיו תראה לבית כנסת שלי, שכולם מעריכים אותי. תדעו, בזמן הרמב״ם היו אומרים קדיש, התגדל והתקדש, שמי רבה. בעל מדי ורק ירותי אחר כך, בחי יכון, וביום יכון, ובחיוי דרבנו משה בר מימון. ככה היה נוסח בקדיש. היו אומרים בתוך הקדיש את השם שלו, בחייכון, בחיים שלכם, וביומיכון, בימים שלכם, ובחייו של רבנו משה בר מימון, ובחיי דכל בית ישראל. נוסח בתוך קדיש רמב״ם מופיע. אתם יודעים מה זה הרמב״ם? יעני, תראות אותה מתעלף. אומר לו, בוא לבית הכנסת, תראה איך היהודים מתקנים אותי. בא הרמב״ם בבית הכנסת, עולה לתורה, מעלים אותו לתורה. והרמב״ם בכוונה קורא בתורה וטועה בפסוק. במקום להגיד סוכות, אמר סקת. סוכות, סוכות! סוכות, מה קרה לרב? תתפת, תותפות כתוב לי מה, תתפת, תתפת, מה אתה תתפות? הרמב״ם זיהה, אמר לו, אתה רואה? אצלנו היהודים עושים חשבון, תהיה רב, תהיה מי שתהיה, אתה עושה טעות, תקנו אותך, אצלכם כולם רחבלים, אף אחד לא יודע מה כתוב. אבל הרב אמר לו, טוב, טוב, לך, עזוב אותי. אתם מבינים על מה מדובר? אותה אצלנו בדת היהודית יש קו, יש מסלול, יש דרך. תלמיד יכול להקשות על הרב, לייבש אותו. הרב צריך להגיד לו, אדוני, אתה צודק, טעיתי. הסברה שלי לא נכונה. מצטער, אמת יורד דרכו, זו התורה שלנו. כמה אנחנו צריכים להיות שמחים שאנחנו, יש לנו חלק בתורת משה וישראל, שלא שם חלקנו כהן וגורלנו כל העולם. שם משתחווים להבל וריק. הבל, נצרות, ריק, זה האסלאם. פעלים אל אלו ישוע, ואנחנו משתחווים לפני מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברוך אלוהינו שבירה לכותו ודילנו מן התורים, ולנו תורת אמת. יוונים, מתייוונים, יהודים מתייוונים של היום, ספרטה, ספורט, תרבות גוף, כדורגל, כדורסל, כדורעף. מה לנו ולשטויות הללו? אנחנו מחוברים למעיין הנצח, לתורה, למצוות, לקדושה, לתפילה, חיבור אמיתי עם אבא שבשמיים. אין דברים כאלה בעולם, רבותיי, דעו לכם, גויים באים ליהודים, תתפלל עליי. גויים היו רבי יעקב, רבי יעקב חצירא, תברך אותנו. היה מקים נכים גויים. יש לי גיס, היה משרת בצבא בעזה, בזמנו, אני מדבר איתכם לפני איזה 40 שנה, אמר לי, אתה לא מאמין, באתי לעזה, משפחות של ערבים, אבו חצירא, אבו חצירא. ערבי, אבו חצירא. אומר, שאלתי אחד מהם, הלו, יא מעלם, שהוא אבו חצירא? מה אני חייב לאבו חצירא? אמר, וואלה, אבו חצירא. אמר לו, מה זה? מה זה הוא? אמר לו, הרב הזה בירך את הסבתא שלנו, היא הייתה עקרה, והיא נהייתה בהיריון, וקראנו לחשפחה שלנו אבו חצירא כולם. גוי? אתם יודעים איך שומעים על קברי צדיקים שנמצאים באזורים שלהם? בדמנהור שבמצרים? הקבר של רבי יעקב אבו חצירא? אתם יודעים איך שומרים עליו? אתם יודעים איזה קנאות? אין לכם מושג, זה מטורף! אומרים, פה זה המקום הקדוש, הם הולכים להתפלל בעצמם!
תראו לי יהודי אחד שמתפלל בקבר של שייח, מה יתפלל? הוא יכול למות באותו רגע. מה יעשה שם? הוא לא יכול להושיע את עצמו. אז כל אחד צריך לדעת, בוא נה, צריך להיות שמח שאני יהודי, בוא נה, אתה יודע לאן אתה קרוב, אתה צריך את השטויות האלה, את הבלבולי מוח האלה, את כל השקרנים האלה, בשקר. כולם יודעים את האמת. כל אחד צריך לדעת ולהיות אחוז באמת ולדעת. בוא נה, האמת שלי לא מעוררת, אני כן עושה או לא עושה. השם אמר, אני עושה. זהו, זה ימי החנוכה, חנוכה חינוך, לחנך את עצמנו באמת ללכת בדרך התורה והמצוות, ולהבין רבותיי שזה, זה, זה, זו המתנה הכי גדולה שקיבלנו בחיים שלנו, זה התורה. והקשר שלנו לבורא, והקשר למצוות, הקשר לרוחניות, והמאיסה ברע, למאוס ברע. אוהבי השם, שנאו רע. נזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן, רבותיי, לסיום הדברים. אני כך רק רוצה באמת לפנות עליכם ולמאזינים שרואים אותנו עכשיו. רבותיי, יש לנו יום אחד בשנה. יום אחד בשנה יש לנו במוסדות קרבנו, שזה היום בשבילנו, בבחינת כמו ראש השנה. אני ממש קורא לזה ככה. כמו שבראש השנה כולם עוברים לפניו כבני מירון, זה חביבות של עם ישראל אצל הקדוש ברוך הוא. רבותיי, ביום חנוכה זה בשבילי כמו יום ככה, לראות את כל אלה שהיו בשיעורים במשך השנים, מגיעים לכנס הזה. בדרך כלל כל שנה אנחנו מגיעים כ-3,000 איש. בן פורת יוסף, כנס ענק. כל מי שבא מתפעל. בן פורת יוסף, 1,000,000 פעם. יוסף אדוני אליכם ככם 1,000 פעמים, יברך אתכם ואשר ידבר לכם. וזה, רבותיי, כנס חנוכה שלנו, זה לא סתם. קודם כל, אנחנו לא עושים את זה ככה. אתם יודעים, מריצים, נותנים באמת במה לזמר, לשמח את האנשים. יובל טי בא עם 7 נגנים, מנגן, ושר, ומשמח. יהודה שוקרון בא, מבדח. פותח את הלבבות. הרב גלאזר בא, בעזרת השם ידבר, משמח, מצחיק, פותח את הלבבות. בעזרת השם רבי דוד יוסף. בעזרת השם יש את השיעור המרכזי, בעזרת השם שאני אמסור בסייעתא דשמיא. ערב מלא וגדוש, ואני אומר לכם רבותיי, תמיד, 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 כל שנה זה קורה, בערב הזה, שאנשים שמגיעים, פשוט חוזרים בתשובה מלילה אחד, רק לראות את המעמד, ולשמוע את הדיבורים, ולראות את ה... את הביחד הזה, זה לא הרגשה רגילה. אני אומר לכם, כל מי שיבוא לשם יבין על מה אני מדבר, שאולי שם אף פעם יבין על מה אני מדבר כשהוא יהיה שם. אי אפשר להמחיש את זה בלי לראות את זה. ורבותיי, מי שבאמת מספר סיפורים, אומר, הרב, אתה לא יודע כמה אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אני לא מאמין בדיבורים, אני מאמין במעשים. מי שבאמת אוהב אותי, יבוא ושמח אותי. מוצא שבת, הקרוב, פרשת הזאת, פרשת השבוע, פרשת מקץ, מוצא שבת. אנחנו מדליקים נרות בבית, עושים הבדלה, מדליקים נרות. מתארגנים, 7:30 פתיחת שערים. כל מי שרוצה להשיג כרטיסים, יכול להשיג את הכרטיסים דרך הטלפון של הישיבה 0390-09-13-13, אני חוזר, 0390-09-13-13, וגם בכניסה לאולם. אז כל אחד שרוצה להשיג כרטיסים, ישיג אותם, וישתדלו להביא גם את האחרים. רבותיי, דעו לכם, אתה תביא חבר, אתה לא יודע מה התוצאות. אחד הגיע לשם, חזר בתשובה, דורותיו ודורות דורותיו שלך. אחים יקרים, אני קורא לכולכם, אנשים ונשים. אנשים ונשים, יש שם גם עזרת נשים, להגיע ולחזק את עצמנו, ולחזק את המעמד, ולקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שבאמת בורא עולם יעזור, אני מתפלל השם, שהלילה הזה יבוא בהצלחה גדולה, בעזרת השם, עם המון קידוש שם שמיים, עם המון המון אהבה, נפיץ אהבה לבורא יתברך, אהבת ישראל, אהבת תורה, נזכה כולנו בעזרת השם יתברך, באמת, שהימים האלה של חנוכה, שהקדוש ברוך הוא כמו שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה ויראה לכולם איך הניצחון של הפח שמן הקטן, איך הניצחון של הקומץ הקטן של היהודים ניצח את הרבים, הגיבורים והענקים יושבים בממשלה על תיקים שמנים לא בכוח ולא בחיל כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות אלה ברכב ואלה בסוסים ואנחנו, שם אדוני לא נזכיר הם הקרעו ונפלנו ואנחנו פעם יתודה, אנחנו לא יכולים להתרגשים מאף אחד לא התרגשנו מאנטיוכוס ולא התרגשנו מאמן ועדיין לא מתרגשים לא מלפיד ולא מבנט ולא אני יודע מה השלישי ולא משנה איך קוראים להם כל אלה יהודים טועים אתם יודעים, אני אגיד לכם אני לא אתפלא אם יום אחד אני אראה את אחד מאלה חוזר בתשובה. אם אני שמעתי יום שאביב גפן מתחזק, ואביב גפן מבקש מחילה מכל החרדים שהוא כל הזמן היה תוקף אותם כי הוא לא ידע מי הם, אני אומר לכם, רבותיי, כולם באותו סירה. הם לא יודעים מי זה חרדים, מי זה בני תורה. אביב גפן? היה בדיחה להגיד שהוא פעם מדבר מילה טובה על חרדים. הוא היה כולו התקפה. ושבוע שעבר היה באיזה כנס של, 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 של חבד, אמר, רבותיי, אני רוצה לבקש סליחה מכל החרדים. לא ידעתי מי אתם, ודיברתי נגדכם. אני מבקש מכם סליחה, רק היום אני מבין איזה אור אתם מפיצים בעולם.
אתם מבינים מה שזה? אז אפילו מלאך רע בסוף עונה אמן בי על כוחו. אז אנחנו לא מתרגשים מהם, בסדר, עוד יהודי טועה. הם טועים, אנחנו לא נטעה. אנחנו לא נלך אחריהם, אנחנו נלך הקדוש ברוך הוא. בסופו של דבר, רבותיי, כמו שהיה בסיפור שסיפרנו בהתחלה, אלה באים לתלות אותך על האור של המנורה, והוא אומר לך, תשמע, האור של המנורה שלך הציל אותי. אתם מבינים? הוא אומר לך, אתה הרגת אותי, השתדלתי, הוא אומר לך, תשמע, בזכותך אני... זה בסוף מה שיהיה. אנחנו מאמינים ומאמינים ויודעים שהמשיח יגיע, יגיע. יגיע, רבותיי, וכולם צריכים להיות מוכנים אליו, להתחזק ולחזק את האחרים, שהמשיח לתפוס אותנו לא מוכנים. עסקה בקרוב, משיח ראשי תיבות מדליקים, 8 ימי חנוכה. בעזרת השם יבוא משיח.